יש לנו? כן. 1, 2. וריח אור העננים נישא ברוח הערביים עם כל פעמונים ותרדמת ילד ואבן שבויה בחלומה העיר אשר בגד יושבת ובליבה ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור אלו לכל שירייך שמחה גדולה הלילה, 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 שמחה גדולה הלילה, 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 שמחה אוי לילה, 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 صارتنا حلوة الليلة וואלה, כל הכבוד לכם, תאמינו לי. יהיה לכם שמחות, בריאות, מזל והצלחות, אמן.